שלום לכולם, אני מיקי טבקה, אנחנו נדבר על command line friendly applications. על סיפור קצר ככה, 1986 דונלד קנוף רצה להציג משהו שנקרא literate programming. יש דבר כזה שנקרא literate programming, אתם מוזמנים להסתכל, רעיון מאוד מעניין שאתם בעצם כותבים את הדוקומנטציה ומתוכה בעצם מחוללים לכם את הקוד. והמשימה הייתה בהינתן קובץ טקסט לקרוא ולמצוא מהם ה-N מילים הכי נפוצות בקוד של הטקסט הזה ולהדפיס אותם בסדר יורד עם התדירות, זאת אומרת כמה פעמים כל מילה הופיעה. קנוף, ביותו קנוף, כתב באמת תוכנית נפלאה של 10 עמודים מונוליטי שעשה את הכל בצורה מאוד מאוד יפה. ואז איזשהו בחור בשם דאג מקלורי, האקר כזה של יוניקס, חשב ואמר זה עושה את אותה עבור. כן, אז מי שלא מכיר, אלה שורה של פקודות, חלקן ארכאיות שאנשים לא כל כך מכירים אותם בעולם של יוניקס, TR, SORT, UNIX, SED וכן הלאה וכן הלאה. וכל מה שעושים פה עם הפייפים, אנחנו לוקחים קובץ, את האוטפוט של תוכנית אחת ומעבירים אותו בתור האוטפוט של תוכנית שנייה. אתם בטח שואלים כאילו, 86, אנחנו קצת עברו כמה שנים מאז, למה אתם מדבר איתי בכלל על command line applications בעולם שיש לנו אייפונים ופלאפונים וכל הגוי הזה וכן הלאה. אז מי שלא מכיר, יש משהו שנקרא the Lindy effect. ה-Lindy effect אומר בסופו של דבר שהסיכויי שרידות של משהו לטווח ארוך הם די יחסיים לכמה זמן שהוא שרד עד עכשיו. כמה שטכנולוגיה רצה יותר זמן וקיימת יותר זמן, רוב הסיכויים שאתם תראו אותה גם עוד הרבה שנים אחרי זה. כל הטכנולוגיות שחיות זמן קצר, יש סיכוי מאוד מאוד טוב שלא תראו אותן. כן, אז כולנו בתור מתכנתים אוהבים את כל הדברים הנוצצים והמבריקים, אבל הדברים באמת שמחזיקים אותנו כבר הרבה שנים, קיימים מזה, קיימים ועובדים, ועדיין אני מבטיח לכם שקומנד ליין אפליקיישן אתם תראו עוד הרבה הרבה שנים מעכשיו. רק שתי דוגמאות, כן, קומנד ליין טולס can be 35 times faster than הדופ קלאסטר, זה משהו שנעשה ב-2014, עשו מחקר. במקום להריץ קלאסטר של הדופ וכן הלאה, שרשרו כמה פקודות כאלה כמו שמקלורי עשה, קיבלו אותה תוצאה ובהרבה הרבה פחות זמן. ספר שנקרא Data Science in the Command Line, 2018, די עדכני, ואני מבטיח לכם שהדברים ימשיכו וכן הלאה וכן הלאה. אז אחרי ששכנעתי אתכם, אז בואו נדבר קצת. דבר ראשון, לפני שאתם באים בכלל לפנות אפליקציה שעובדת על command line ועושה דברים, אתם צריכים לחשוב על הדיזיין. איך הדברים נראים, מה הם הסוויצ'ים שהולכים להיות שם, מה הארגומנטים שהולכים להיות. לחשוב הרבה על טרמינולוגיה גם, של איך אתם קוראים לדברים. שזה נכון בכלל לדיזיין באופן כללי, אבל גם הרבה ל-command line application. הבעיה ב-command line application, שהרבה פעמים אנשים רושמים אותם כזה בחפלאפ מהיר בהתחלה, ואחרי זה הם מוסיפים על זה ככה עורמים פיצ'רים ועוד עורמים פיצ'רים ועוד עורמים פיצ'רים והדברים בסופו של דבר לא נראים כל כך טוב. אז כמה כללים, יש ספר שנקרא The Art of Unix Programming, מי שלא מכיר, נמצא בחינם על הווב, אריק ריימונד, מומלץ בחום, ויש שם כמה עקרונות של יוניק פילוסופי, אני לא אעבור על כולם, אבל שלושה שמאוד מעניינים אותנו, אחד זה The Rule of Modularity, לכתוב דברים קטנים, שמתחברים באינטרפייסים מאוד ברורים אחד עם השני. ואתם צריכים לחשוב על העובדה שבעצם אתם כותבים תוכנית קטנה שעושה משהו אחד קטן, ויכול להיות שמישהו אחר יצרוך את התוכנית. אז תחשבו גם על האוטפוט שהתוכנית שלכם מציעה, לא רק אנשים הולכים לצרוך אותו, אלא גם תוכניות אחרות. הדבר השני זה מה שנקרא Rule of Composition, תתכננו תוכניות שידעו לעבוד אחת עם השנייה, שידעו לצרוך מידע ולהעביר מידע, לקרוא מסטנדרט אינפוט, לקרוא מקבצים, לקרוא מדברים אחרים, אבל הדברים האלה צריכים לדעת להתחבר אחד עם השני. והדבר האחרון שאני רואה הרבה אנשים שכותבים command line שחוטאים בזה, של תוכנית אין משהו מעניין להגיד, היא לא צריכה להגיד אותו. הרבה פעמים אנשים מניחים שתוכנית של command line היא בשביל אנשים שיסתכלו על הפלט שרץ, ומוסיפים שם כל מיני דברים שהם נחמדים, הם אולי ברמת ורבוסיטי מסוימת טובים, אבל זה לא מה שהתוכנית אמורה לעשות. אם אני רוצה תוכנית שתחשב לי חישוב מספרים מסוים, היא אמורה להוציא אך ורק את התוצאה. אם אתם רוצים להוסיף עוד כל מיני מידע, זה צריך להיות בפלגים אחרים, אבל לא בדברים אחרים. כן, כי האלטרנטיבה היא להגיע פחות או יותר למצב הזה. מי יכול לעשות את זה?
בלי לתפוס את גוגל? וואה, כל הכבוד. זה... כן, אז טאר ידוע ביותו ככה מאוד קשה, ותמיד צריך ללכת לגוגל וסטאק אוברפלו בשביל למצוא איך בדיוק עושים כל מיני דברים שהם מעבר לדברים הכי בסיסיים, אבל שווה לעשות. אוקיי, אז דיברנו על העקרונות, בואו נראה קצת קוד. אחד המודולים היותר מעניינים, שלא מכירים אותו בפייתון כל כך, זה מודול שנקרא פייל אינפוט. זה לא מודול חדש, הוא קיים כבר די הרבה שנים. ומה שפייל אינפוט עושה, הוא פשוט מקבל רשימה של קבצים בקלט, או אם אין רשימה של קבצים, הוא הולך לעבור על הסטנדרט אינפוט, ופשוט לתת לכם שורה אחרי שורה אחרי שורה. שזה מה שרוב הכלים בעצם שעובדים בקומנד ליין עושים, מקבלים איזשהו קובץ בדרך כלל טקסטואלי, ועובדים עליו שורה אחרי שורה. אז יש לנו את האינפוט, שבעצם זה איזשהו ג'נרייטור, שמחזיר לנו כל פעם שורה אחרי שורה, ואנחנו יכולים גם לברר איפה אנחנו נמצאים כרגע, מה שם הקובץ הנוכחי, מה היה שורה בקובץ הנוכחי, ופשוט להדפיס אותו. בסדר, ואם אנחנו עובדים, אנחנו יכולים לעבוד עם זה בשיטה של פשוט להגיד שאנחנו רוצים את האוטפוט מסטנדרט אינפוט, ואז אנחנו נקבל stdin, stdin, או בצורה השנייה, שאנחנו אומרים בעצם שאנחנו רוצים את הקובץ, נותן לו רשימה של קבצים, ואז אנחנו כל פעם נקבל, אנחנו יכולים עדיין, טעות שלי, אנחנו יכולים עדיין לעשות redirection, אבל אפשר לתת כמה קבצים, יוניקס עובד עם זה לא רע בכלל, ואנחנו כמובן יכולים גם לתת את שמות הקבצים, בצורה של מה שנקרא גלוב פאטרן, והתוכנית ידע לעבוד איתה, כל פעם אחד אחרי השני. על הבעיה של פייל אינפוט, זה שאם אנחנו מנסים לעשות איזשהו help עליו, הוא מנסה לפתוח קובץ שקוראים לו help, שזה קצת בעייתי. המקרה היותר גרוע, זה אם אתם מנסים לבדוק מה עושה הפקודה שקוראים לה NukeDB, אני אגיד לכם, מחקתי את הדאטאבייס, הכל בסדר. אז אתם צריכים להניח שתמיד אנשים יראו את הסקריפט הזה, יגידו, אוקיי, אני לא זוכר איך עובדים איתו, אבל בדרך כלל ייתנו או מינוס דש אייג' או דש דש help בשביל לקבל את ההלפ על מה הדבר הזה עושה ואיך עובדים איתו. ובשביל זה יש לנו בפייתון את argparse. argparse מודול שלישי בהיסטוריה של פייתון, אחרי getopt ו-optparse, שעוזר לנו בעבודה מול command line, לפרסר את command line arguments, והשימוש הכי בסיסי בו זה הדבר הזה. אנחנו עושים import ל-argument parser, ומייצרים איזשהו parser שעובד. והדוגמה בסוף, אני פשוט מדפיס היי, והרעיון הוא של להדפיס את ההיי פה, הוא פשוט להראות לכם שאם אתם תריצו את זה עם ההלפ, ההדפסה של ההיי לא תקרה. כלומר, מה שארקפרס עושה, במקרה שאתם מבקשים הלפ, הוא אפילו לא יקרא לקוד שלכם. הוא יראה שאתם רוצים את ההלפ, הוא ידפיס את ההלפ ויצא מהתוכנית. אתם לא צריכים לעשות בדיקה האם מישהו ביקש את ההלפ או לא ביקש את ההלפ, או מה קורה עם זה, אתם פשוט אומרים לו שיטפל בזה, ובאותו רגע הכל עובד לכם. ובאופן כללי שעובדים עם argparse, אם אתם כותבים אותו כמו שצריך, מהרגע שאתם אחרי השורה של parse args, אתם יכולים להניח שכל ה-command line שעבר אליכם, כבר עבר ולידציה, הטיפוסים כבר אומרו למה שאתם רוצים, זאת אומרת, אם מישהו נתן לכם port number, ואתם אמרתם ל-argparse שהוא integer, אתם תקבלו חזרה integer כבר, אתם לא צריכים להפוך אותו לבד, ואתם יכולים להוסיף כל מיני תוספות משלכם, לקרוא תאריכים וכן הלאה, שיעשה לכם את כל העבודה. אבל הראינו שאחרי argparse, כל המידע כבר אמור לעבור ולידציה ולעבור מומר לטיפוסים הנכונים, ומאותו רגע אתם בעצם יכולים להתחיל לעבוד. בתוך argparse יש לנו, בתוך הספרייה יש גם משהו שנקרא file type, שמאוד עוזר בקטע הזה של עבודה עם קבצים, שזה בדרך כלל מה ש-command line applications עושים. אז אנחנו מייצרים איזשהו ארגומנט, שאנחנו אומרים שהוא file type מטיפוס read, ומה ש-argparse הולך לעשות, הוא הולך לוודא שהקובץ הזה קיים, הולך לפתוח אותו לכתיבה, ואנחנו כבר נקבל את הקובץ הפתוח לעבודה איתו. ובאותה מידה אנחנו גם יכולים להגיד לו על קבצי output, הוא ינסה לפתוח את הקובץ לכתיבה, ואתם תקבלו כבר את הקובץ שהוא פתוח לכתיבה, שאתם יכולים לכתוב אליו. אם אנחנו מריצים עכשיו את ההלפ, מה שאנחנו נראה זה שעכשיו יש לנו את ההלפ שלנו, כשאנחנו רואים בצורה אופציונלית, יש לנו גם את ה-output שלנו שהוא אופציונלי, וגם את ה-input שהוא אופציונלי. וזו ההתנהגות שאנחנו יכולים לתת ליוזר לבחור בעצם, למשתמש שלנו לבחור,
האם הוא רוצה לתת לנו שם של קובץ שנעבוד עליו, או שהוא רוצה לבד לעשות את ה-redirection של standard input לאיזשהו קובץ, ושאנחנו נעבוד מתוכו. אנחנו לא מגבילים את המשתמשים שלנו באיך לעבוד עם התוכנית. אנחנו יכולים גם שהאינפוט יהיה output של תוכנית אחרת, ויכולים להיות חלק באיזשהו pipe של דברים, שזה מאוד חשוב ומאוד נחמד. כן, ואז אם אני עושה את ה-WC שלי על עם redirection של standard input, אז אני אקבל STDIN ואת מספרי השורות, ואני יכול לעבוד איתם. באותה מידה אני יכול לתת שם של קובץ, וזה הולך לעבוד עם הקובץ. חשוב לזכור שהאוטפוט שלכם יכול להיות האינפוט של תוכנית אחרת. דיברנו על זה בנושא של הדיזיין, להיות מאוד תמציתיים, להיות מאוד קריאים. אם אפשר גם לחשוב על אוטפוט שהוא קל מאוד לעשות לו פארס, של תוכנית אחרת יהיה קל לקחת אותו ולהבין מה החתיכות שיש בפנים. אבל לפעמים יכולות להיווצר כל מיני בעיות אחרות. כן, יש לי פה תוכנית שלא עושה הרבה. היא מתחילה לספור, הפונקציה count מ-Eater Tools, מי שלא מכיר, מתחילה במספר מסוים, ופשוט נותנת כל פעם את המספר הבא עד אינסוף, או עד שנגמר לכם הסבלנות, מה שיותר ארוך, תלוי בכם. אבל כשאנחנו נריץ אותה לדוגמה דרך head, שיקח אך ורק 5 מתוך השורות האלה, ואז בעצם הולך להיסגר הסטנדרט output. ולפייתון לפעמים קשה עם זה, יש פעמים שזה עובד בסדר, אבל יש פעמים שאתם פתאום תראו משהו כזה שנקרא broken pipe error, והדבר הזה בגדול הוא לא שגיאה. זה משהו שהתוכנית שלכם לא אמורה להדפיס עליו stack trace. כן, ולא משנה כמה שתגידו למשתמשים שלכם שהstack trace הזה בסדר, מבחינתם הייתה לכם שגיאה בתוכנית, ואתם לא רוצים את זה. הדבר השני שלפעמים יש אנשים שמריצים תוכניות בפייפ, ורוצים לראות שכל הפייפ עבד בסדר, שסיים בערך 0. שמחזיר 0 למערכת ההפעלה, וברגע שיהיה לכם exception, בעצם אתם לא תחזירו 0 למערכת ההפעלה, ומבחינת מי שבודק את זה, כל הפייפ עצמו הולך עכשיו להיחשב. אז קל מאוד, כן, שוב, להפוך את זה למיין, לעטוף את המיין באיזשהו exception, והדברים נראים קצת יותר נחמד. ככה זה נראה, וככה זה מה שאנחנו בעצם מצפים שיקרה. עוד כל מיני דברים נחמדים שאפשר לעשות עם command line application. אחד הדברים זה להראות את ההתקדמות של התוכנית שלכם. לתת איזשהו ממשק למשתמש מאוד בסיסי, אבל שיראה שלא סתם נתקענו, שלא ניסינו לקרוא משהו, שלא הרשת חנוקה, שלא דברים כאלה קרו. אם אתם טועים למה, אז הרבה מאוד מחקרים מראים שברגע שאתם מראים למשתמש איזשהו פרוגרס, גם אם אתם משקרים בענק דרך אגב, זה עדיין בסדר. כל מי שנסע עם GPS יודע את זה. אבל המשתמשים עצמם חווים איזושהי תחושה שהזמן עובר יותר מהר, ויש הרבה יותר סיכוי שהם יחכו להשלמת התוכנית. הם מדווחים גם על הזמן הנראה להם, כמה נראה להם שהזמן עבר לעומת הזמן האמיתי שעבר, הוא בדרך כלל יותר קצר מאשר תוכנית שסתם עומדת קפואה. שני דברים שאנחנו יכולים לעשות, אחד זה פטנט מאוד פשוט בעולם של טרמינלים, ברגע שאתם מדפיסים אך ורק backslash r, כמו שאני עושה בשורה 19, מה שקורה אתם בעצם לא תרדו שורה, אתם תחזרו כל פעם על אותה שורה. אז מה שאני עושה, אני בעצם לוקח 4 תווים בשורה 16, שכל פעם אני הולך להציג אחד אחר מהם, הפונקציה cycle מ-Eater Tools, מי שלא מכיר, מקבלת איזשהו איטרבל, משהו שאפשר לעשות עליו איטרציה, וחוזרת אליו בצורה אינסופית. זאת אומרת, אנחנו בעצם נקבל את 4 התווים האלה לפי הסדר, אבל במשהו שאף פעם לא נגמר. וזה משהו שמאוד קל לי לעשות את העבודה הזאת, במקום לזכור איזשהו אינדקס ומודולו וכל מיני בלגנים כאלה, פייתון כבר נותן לנו את הכלים לעשות את העבודה הזאת. אוקיי, אז אני עושה ספינר, ואני מדפיס בשורה 19 עם הבקס לשאר, ואז אני עושה איזשהו פרוססינג לשורה. זה מסתדר עם זה אינפוט לתוכנה. זה לא כל כך עובד טוב, אבל זה למשתמשים, זה גם אמרתי, זה בעיקר למשתמשים שאתה רוצה להראות להם את הספין הזה. תוכנה אחרת לא אכפת לה כל כך חכות, כן, זה לא... היא תראה הרבה שורות של משהו עם backslash r, משהו עם backslash r. היא לא תראה את זה כמו שרואים את זה עכשיו בסרט. אוקיי, אבל המשתמשים שלכם יראו את הדבר הזה של הרצה של איזשהו פרוגרס, ואת הדבר הזה שהולך ומסתובב, הולך ומסתובב. לא צריך תלויות בספריות חיצוניות,
לא צריך שום דבר מאוד פנסי, וזה נותן איזושהי אינדיקציה שדברים זזים ורצים. אם אתם רוצים להיות קצת יותר מתוחכמים, יש ספרייה שקוראים לה TQDM. TQDM נועדה להציג progress bars, והשימוש בו הוא מאוד מאוד פשוט. אתם עוטפים אותה באיטרטור שאתם רוצים לעבוד, והוא יחזיר לכם כל פעם תאריכים, כאילו עשיתם בשורה 19 for task in iter tasks, בלי ה-TQDM מסביב לזה, אבל תוך כדי הוא הולך ומציג לכם בעצם איזשהו progress bar. מה שנחמד ב-TQDM, דרך אגב, מי שעובד עם Jupyter Notebooks, הוא יודע גם לעבוד על הנוטבוק ולהציג progress bar בתוך הנוטבוק ב-HTML, מאוד נחמד, מי שיש לו טסקים ארוכים שם, ואם אתם עובדים עם זה ככה, אז זה נראה פחות או יותר בצורה הזאת. בסדר, אתם מקבלים את כל הפרוגרס בר, הוא יודע גם להעריך כמה דברים הולכים לקרות, כמה דברים הולכים להיות לכם שם, וכן הלאה וכן הלאה, ולהציג את זה. עוד דבר שלפעמים עושים, זה הנושא של structured output. זאת אומרת, אמרנו הרבה פעמים שתוכניות יכולות לתת, להיות, ה-output שלך יכול להיות input לתוכנית אחרת, ולפעמים בשביל להקל על התוכנית האחרת, אני אתן את האוטפוט שלי בצורה שהיא קלה יותר למכונה להבין אותה מאשר לבן אדם. בדרך כלל לא עושים את זה במוד הנורמלי, בדרך כלל יש איזה סוויץ' מיוחד. במקרה שלנו אנחנו נוסיף, מה שאתם רואים בשורות 12 עד 14, אני מוסיף איזשהו פלג בוליאני, שאם אני כותב מינוס מינוס ג'ייסון או דש דש ג'ייסון, האוטפוט שלי הולך להיות בפורמט של ג'ייסון ולא בפורמט של טקסטואלי, וזה יותר קל למי ש... אוכל ממני את המידע, לקרוא שורה, לעשות JSON loads, ויש לו את המידע כבר מפורמט בצורה של פייתון, ואני מוסיף פונקציה שנקראת report JSON, שברגע שאני עובד איתה, מה שאני עושה, אני בעצם מקודד את האובייקט שאני רוצה, את השם הקובץ, את השורה, וכמה מילים היו בשורה הזאת, בתור אובייקט של JSON, שומר אותו, ו-JSON שאתם עושים לו דאמפ, הולך לשמור לכם אובייקט JSON אחד בשורה אחת, שזה גם משהו נחמד, גם אם יש ניו-ליינים באמצע וכן הלאה וכן הלאה, ג'ייסון עצמו יצא בתור שורה אחת בלבד וזהו, ובסוף לא לשכוח לשים ניו-ליין, כי אם אתם תדפיסו את זה, אז לא יהיה לכם את הניו-ליין, תקבלו פשוט שורה אחת ארוכה. בבחינת הקוד אני פשוט בודק, סליחה, אני פשוט בודק, אם יש לי את הפלג של args.json, אז הפונקציה שלי הולכת להיות הריפורט JSON, אחרת זה הולך להיות הריפורט הרגיל, ומאותו רגע בעצם התוכנית עובדת כרגיל, אני עובר שורה שורה, ובשורה 40 אני קורא לריפורט, שזה הולך להיות או הטקסטואלי או הרגיל. אחרי שכתבתם את האפליקציה של ה-Command Line וראיתם שהיא עובדת והסתכלתם ואתם מבסוטים מהדיזיין ומהטרמינולוגיה שאתם משתמשים ומהאוטפוט, והכל עובד לכם בסדר, אתם בדרך כלל רוצים להפיץ אותה לאנשים אחרים. ופה אתם מתקלים בבעיה אחרת, שזה בעיה של תלויות. במקרה של תלויות, אם אתם רוצים להעביר תוכנית שכתובה בפייתון למישהו אחר, אתם יכולים לעצור ממנה ממש חבילה, להעלות אותה ל-PyPI, ואז הם צריכים לעשות pip install, זו אופציה אחת, אבל לפעמים אתם לא רוצים להתעסק עם כל הכאב ראש הזה, במיוחד עם איזה סקריפטים כאלה, שאתם כותבים בתוך החברה לשימוש פנימי, אתם רוצים פשוט שמישהו יוכל להעתיק, או לקחת מאיזו ספרייה שקיימת, ולהשתמש. אז המלצה הראשונה, יש מלא דברים בספרייה הסטנדרטית של פייתון, באמת המון, אתם יכולים לעשות המון בלי לצאת מהספרייה הסטנדרטית. וברגע שאתם כותבים דברים, רק בספרייה הסטנדרטית, ההפצה של סקריפטים נהיית מאוד מאוד קלה. אתם פשוט לוקחים את הסקריפט, מעבירים אותו, בתנאי שיש תאימות בגרסאות, אנחנו מסודרים לגמרי. הדבר האחר, יש כל מיני כלים, יש כלי שנקרא PEX, PEX, מה ש-PEX עושה הוא לוקח סביבה וירטואלית של פייתון, זאת אומרת, אתם אומרים לו, זה הסקריפט שלי, זה ה-requirements, הוא הורז לכם מעין virtual environment של פייתון בתור executable. ואז אתם יכולים להעביר ממש את הקובץ, נקודה פקס הזה, או תקראו לו באיזשהו שם, ומה שצריך המכונה האחרת, זה אך ורק פייתון מאותה גרסה. אבל כל התלויות כבר נמצאים אצלכם בקובץ, אתם יכולים להעביר אותו. זה דרך יחסית קלה ולא כואבת. אם בצד השני שאנשים רוצים להשתמש בסקריפטים גם אין פייתון, גם לזה יש פתרונות. יש כלים כמו CX-Freeze, PyInstaller, Py2XA, Py2Up וכן הלאה וכן הלאה, שיודעים לקחת את פייתון, סקריפט של פייתון ולעטוף אותו עם האינטרפרטר של פייתון, עם כל התלויות וכן הלאה, ולעבוד.
אני עשיתי את הדברים האלה, לקחתי אפליקציות שכתבתי אותם בפייתון, הרסתי אותם עם פי אינסטולר, הוספתי להם אינסטולר כזה של ווינדוס, ואנשים קיבלו חוויית משתמש של אפליקציה של ווינדוס לכל דבר. היה להם כזה קליק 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 לאינסטול, זה נכנס להם לסטארט מניו, לחצו על סטארט מניו, עלה גוי, לא היה להם מושג בכלל שיש מאחור הפייתון שוב. זה עובד נפלא. ואותם רעיונות שאתם עובדים איתם בקומיינד ליין, אתם יכולים גם לעבוד איתם בקוד שלכם. יש לנו את הנושא הזה של ג'נרטורים, ואתם יכולים לכתוב utilities מאוד קטנים, שיודעים לעשות דבר אחד מאוד בסיסי ולהחזיר ג'נרטור, ולחבר אותם אחרי זה כמו לגו אחד לשני. אז כמו שאתם מתכננים בעצם את הכלים של קומיינד ליין, אתם גם יכולים לחשוב על התוכניות שלכם, שרצות ועובדות, אז אני יכול לעשות איתר ליינס, שזה שורה אחת, ואז לעשות איזשהו פילטר על משהו שעושה פארסינג לדייטס, ופארס דייטס, תכננתי אותו בצורה הזאת, שאם הוא לא מצליח לעשות פארסינג לדייט מסוים, הוא לא מוציא אקספשן, הוא פשוט מחזיר נאן. אז קל לי לעשות פילטר לשורות האלה שלא עובדות, ואז אני יכול שוב להוציא את השעות, ואז אני יכול להשתמש בקאונטר על כל הדבר הזה, ולקבל, במקרה הזה אני בודק בלוגים של נאסה, איזה שעה הייתה הכי פופולרית. בסדר, אז כל הדיזיין הזה גם יכול לעבור לתוכניות שלכם, חתיכות קטנות, שעובדות עם חתיכות קטנות בממשקים מאוד נוחים. תודה רבה. שאלות. השאלה היא איך אנחנו יכולים לדעת אם אנחנו נמצאים כרגע בתור פייפ לתוכנית אחרת, או שאנחנו מדפיסים דברים למסך. יש מודול שנקרא, אני חושב שב-OS יש משהו שנקרא EasyTTY, ויש מודול גם שנקרא TTY, ובאחד מהם, אני לא זוכר בדיוק איפה, יש איזה פונקציה שאתה יכול לבדוק אם אתה כרגע נמצא ב-TTY, כאילו במשהו שמראה ליוזר, או שאין לך דבר כזה. ואז אתה יודע את זה. השאלה הייתה כמה אנחנו רגישים בעצם לנושא של הבדלים בגרסאות של פייתון וסביבות שונות. אז אני אתחיל עם השתיים האחרונות, CX Freeze ו-Py Installer ממש עושים Freeze ל-Executable. אז הם עושים בתוכם כבר את הגרסה של פייתון, אבל הם OS Dependent. זאת אומרת, אתה אורז ל-Windows, אתה אורז ל-Unix, אתה אורז לכל מערכת הפעלה בנפרד. PEX, לפי מיטב זיכרוני, תלוי אך ורק בגרסה Major Version של פייתון. השאלה היא לגבי הספריות עצמם, ושוב, זה תלוי כמה הספריות האלה הן כתובות. אם יש ספריות שהן pure Python, הן אמורות לעבוד across, אבל אם זה ספריות שהן לא, אני לא יודע אם אתה יכול לעשות מה שמק עשו בזמן של מה שנקרא fat binary, שיש לך כל מיני אינסטולרים, אני לא מכיר פתרון לבעיה הזאת. אוקיי, זמננו תם, תודה רבה לכולם.